שלום, לי קוראים ינון נוזבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL עם MATLAB ו simulink בדקות הקרובות אנחנו נכיר קצת יותר לעומק את אפליקציית Signal Analyzer App ונלמד ונדגים איך אפשר לבצע pre-processing לאותות בעזרתה. בואו נתחיל. הנתונים שנשתמש בהם בדוגמה שלנו יהיו וקטור ערכים של משקל אדם בקילוגרמים, שלצורך העניין נשקלתי אי שם ב-2022, וכל יום, החל מה-1 בינואר 2022 עד ה-1 בינואר 2023, כל יום זה אולי קצת הגזמה, כי כמו שאתם רואים פה בריכוז ימים בסוף אוגוסט ובעוד ימים במהלך השנה לא נשקלתי, הכנסתי את הערך נאן. איפה שלא היו לי נתונים. כדי לחסוך בזמן כתבתי את הפקודות מראש, השתמשתי בפונקציה דייט טיים כדי לייצר וקטור זמנים באורך 366 מהראשון בינואר 22 לראשון בינואר 23, וקטור Valid Points הוא וקטור של המיקומים בוקטור מדידות המשקל שלנו שאין בהם נאן, כלומר יש ערך ספרתי, וקטור Missing הוא וקטור עם הערכים מתוך וקטור הזמנים שבהם אין לנו דגימות, כלומר ערכים שבהם הכנסנו נאן. נשנה את וקטור מדידת המשקל ככה שישארו בו רק מדידות שבוצעו, כל ערכי הנאן יוסרו ממנו. נפחית מהווקטור את ערכי ה-DC, כי מה שאכפת לנו זה השינויים והמגמות. נתאים גם את וקטור הזמנים כך שיישארו בו רק הערכים שיהיו בהם מדידות, וכדי להפוך אותו מוקטור תאריכים לווקטור הפרשי זמנים, נוריד מכל הערכים את ערך התאריך הראשון. כי זה בעצם מה שאכפת לנו, כמה זמן עבר מאז המדידה הראשונה, ולא מה התאריך. ובסוף נייצר את הטיימטבל בהתאם הזמנים, אל מול ערכי המדידות שבוצעו באותם הזמנים. נפתח את ה-Signal Analyzer על ידי לחיצה על הטאב-אפס, פתיחת התפריט. גלילה לאזור סיגנל פרוססינג אנד קומיוניקיישנס ולחיצה על סיגנל אנלייזר. נשים לב שהאפליקציה מופיעה כברירת מחדל בפייבוריטס אז אפשר לפתוח גם משם. דרך נוספת לפתוח את האפליקציה היא לכתוב סיגנל אנלייזר בחלון הפקודות. האפליקציה עלתה, נגרור את האות שלנו מה-Workspace browser על מנת לצפות בו, נוכל להוסיף את גרף הספקטרום על ידי לחיצה על ספקטרום, ואם נלך לטאב טיים, נוכל להתמקד באזור שבו היו חסרות לנו דגימות, זה היה שם באזור אוגוסט, אז נעביר ביוניטס לימים, ונציג בין יום 200 ליום... 250. הגרף רציף, כדי להציג איפה באמת נלקחו דגימות, נלחץ על Show Markers, ונוכל ממש לראות עד כמה הדגימות פה לא יוניפורמיות באזור הזה, בין 220 ל-232, יש לנו רווחים די גדולים. נשכפל את האות, כדי שכשנעשה עליו את הפרי פרוסס נוכל להשוות, הנה כפתור ימני ודופליקט, נוכל לשנות לו את השם על ידי לחיצה על כפתור ימני ו rename נקרא לאות החדש Pre-Process, ועכשיו אנחנו מוכנים להתחיל לבצע את ה-Pre-Process. נלך לטאב Analyzer, ובתוך הטאב Analyzer נלחץ על האייקון של Pre-Process. כאן יש לנו תפריט של Functions. נרצה להפוך את האות להיות דגום באופן אחיד, יוניפורמי, אז נלחץ על Resample. מימין נפתחו לנו הפרמטרים של הפונקציה, נשנה את ה-frequency unit ל-Cycles per day, את ה-Sample rate ל-1. ה interpolation method תהיה Shape Preserving Cubic, ואחרי ששינינו את כל הפרמטרים בהתאם למה שרצינו, נלחץ על Apply, נלחץ על OK, יוצג לנו איך נראה האות אחרי ה-pre-process, לחיצה על cancel תבטל את מה שביצענו, accept all תאשר. והנה אנחנו יכולים לראות את האות שעבר את ה-pre-processing של ה-resampling, עכשיו עם דגימה יוניפורמית להשוות אותו לאות שנדגם לא יוניפורמית. אם נחזור לטאב טיים, נוכל לשנות את הטיים time בחזרה ל-0 עד 366 כדי לראות את כל הדגימות. משהו שנוכל לשים לב אליו בספקטרום, הוא שבאזור 0.14 קצת יותר, יש לנו איזשהו פיק יחסית לתדרים האחרים באזור. אם נלחץ על דיספליי ועל דאטה קורסר, נוכל לראות מה הערך המדויק של התדר שבו יש לנו את המקסימום הזה. בערך 0.143. 0.143 זה שביעית. כלומר, יש לנו בדגימות איזושהי מחזוריות שמתרחשת כל שבעה ימים. ויש בזה איזשהו היגיון, כן? כי אנחנו מדדנו את המשקל כל יום, ויכול להיות שבסופי שבוע, לדוגמה, המשקל עולה יותר ובמכול אוכלים פחות וכל מיני כאלה. אבל השינויים המחזוריים האלה רק מפריעים לנו, כי אנחנו רוצים למדוד מגמה. אז נלך שוב לאנלייזר ונלחץ שוב על פרי פרוסס והפעם נבחר מתוך התפריט בנד סטופ פילטר כדי לסנן את התדר הזה. מימין נכניס את הפרמטרים, נשנה את הפריקוונסי יוניטס לסייקלס פר דיי, נכניס ערכים גם ל-Lower Pass Band Frequency, גם ל-Upper Pass Band Frequency, אנחנו נרצה ערכים סביב ה-0.143 שרצינו לסנן. נלחץ על Apply כדי להעביר את האות במסנן וקיבלנו את האות שלנו לאחר הסינון. לחיצה על Accept All, הנה אנחנו רואים את האות המסונן מונחת בתדרים של הבנדסטופ בדיוק כפי שציפינו. אנחנו יכולים גם לראות את ההשפעה של הסינון של המחזוריות הזו על איך נראה האות במרחב הזמן. אם נרצה לעקוב אחרי הפרי פרוססינג שביצענו עד כה, לחיצה על I באזור של האינפו, ניתן לנו רשימה, הנה, ריסמפל ובנדסטופ פילטר. זה מה שביצענו עד עכשיו, כמובן שאם נרצה נוכל לבצע pre-processing נוסף והכל יירשם ונוכל תמיד לעקוב ולראות איזה pre-processing בוצע על האות המקורי עד כה. אם נרצה לראות מדידות וסטטיסטיקות על האות נוכל ללחוץ על הטאב measurements וכאן בסיגנל סטטיסטיקס נוכל לבחור איזה סטטיסטיקות אנחנו רוצים שיוצגו לנו, מינימום, מקסימום, מין, מדיאן, פיק טו פיק, RMS, לחיצה על הכפתור עצמו והנה בשורה למטה מוצגות לנו הסטטיסטיקות. עדיסטיקות שביקשנו. עכשיו אם סיימנו כבר את כל תהליך ה pre ואנחנו מרוצים על התוצאות שקיבלנו, ואנחנו רוצים לבצע את אותו ה pre לא רק עבור אות בודד אלא עבור חבילת אותות שיש לנו, נוכל ללחוץ על הכפתור generate function. לחיצה עליו תייצר לנו פונקציה שמכילה את כל תהליכי ה pre שביצענו עבור אות בודד, וככה נוכל ליישם את אותם תהליכים על כל שאר האותות שלנו. הנה אפשר לראות שיש לנו פה את הריסמפל ואת הבנדסטופ. הפונקציה הזו שנוצרה היא פונקציה מטל"בית לכל דבר שכאילו נכתבה על ידינו, למעט הכותרת שאומרת generated by מטל"ב, אין שום דבר שמסגיר את זה שלא אנחנו כתבנו את הפונקציה. אנחנו יכולים לשנות אותה, להכניס אותה לפונקציה אחרת, לעשות מה שנרצה. וזהו, כאן נגמר המדריך הקצר שלנו על איך לבצע pre-processing לאותות במטל"ב באמצעות אפליקציית signal analyzer. ראינו איך לייבא אותות לאפליקציה, איך לצפות בהות במרחב הזמן ובמרחב התדר, איך לבצע את תהליכי הפריפרוסס על האותות, ובסוף לייצר פונקציה שתוכל לבצע באופן אוטומטי את כל מה שעשינו עבור אות אחד לכל שאר האותות שלנו. תוכלו למצוא סרטונים נוספים בערוץ היוטיוב שלנו, Systematics MATLAB. אם תרצו מידע נוסף או שיש לכם שאלות או בקשות, מוזמנים תמיד לפנות אלינו. תודה רבה שצפיתם. ולהתראות.